טוב, אז מה, אברהם, לא מניע אקסבו, יאללה, מה עושים? אני אומר, בוא נתקשר לקישופ ונראה מה קורה, אולי הוא... אבל בוא ניקח את התותח ביותר. דיברתי עם דני. דני זה אחד התותחים ברכבים. ודני לא יכל לתת לי מענה. לא יכל כי הוא נמצא בקורס. התקשרתי לאייל. התקשרנו לאייל. נתן לי טלפון של הטכנאי. טכנאי. אמר לי, רק הוא יכול לעזור לך. מה השם של הטכנאי? בועז. אמר לנו, אבל אמר לנו אני יכול לבוא וזה יעלה לכם כסף. ואז התקשרנו למורה אחד והיחיד. התקשרנו לרועי. רועי ממשפחת קישופ. שהוא עם הילדים כרגע. כן. ובאמצע נהיגה הוא היה. מה הוא עשה? בוא נראה, האם המפתח עובד? לא היה מפתח בכלל, הצ'יפ נמחק. מעניין אם יניע, יאללה. לא מאמין! זה הגדולה של רועי, כל יכול. תודה רבה, רועי, שבת שלום לצוות קישופ. תודה רבה, רועי.